בבתי ספר, באוניברסיטאות, בהשכלה גבוהה, לימדו אותנו להשיג עבודה. אתה עובד בשביל המשכורת, אבל מזה אתה לא עושה כסף. מי שעושה כסף זה המעביד שלך. אתה לא בן חורין, כי אתה עובד אצל מישהו שהוא מחליט עליך מתי תגיע, מתי תלך, אבל מה שלא לימדו אותנו זה איך אתה יודע לעשות כסף. אני זוכר שהייתי בשיחת טלפון בחדר מורים על עסקה שאני עושה, ומורה שמע אותי, מנשה, מה זה, אתה עושה את זה? ואז קניתי לו דירה ועשיתי לו אקזיט ועוד אקזיט וזה. וככה זה, פשוט אני עשיתי את זה, לא התכוונתי למכור כלום. זה אנשים רצו, אתה מצליח, גם אנחנו רוצים להצליח. היי, מה קורה? אז אחרי הפרק עם תמיר מנדובסקי על השקעות בבורסה והנפילות של המדדים בחודשים האחרונים, שאלתם אותי מה קורה עם נדל"ן, מה עם השקעות בנדל"ן, למה לא? אז באמת היום הבאנו לכם את הרב מנשה פניאל. הוא בעלים של חברת פניאל נדל"ן שעשה מהפכה בחיים הפיננסיים שלו תוך ממש שנים ספורות, לפני 6 שנים התחיל. מירם שעבד כשכיר והיה בחובות גדולים, ליזם נדל"ן שעשה עסקאות נדל"ן ייחודיות בתוך זמן קצר, והיו לו כבר לא מעט נכסים רווחיים, ואז הוא החליט לעשות מחקר ייחודי בנישה של נדל"ן, של השקעות נדל"ן עם אקזיט, ולאחר מכן עזר כבר למעל 500 משפחות לעשות אקזיט בתחום הנדל"ן. הוא כאן איתנו. שלום, מה שלומך? שלום וברכה. האמת לא הרבה מאוד שנים, 6 שנים. נכון. איך הכל התחיל? אני הייתי רם, שכיר, והגשתי צורך בחירות כזאת. ראיתי שהמעסיקים והמנהלים עושים כל מיני דברים בכספים, הגשתי שאין מספיק חירות, למרות שאהבתי, ואני אוהב ללמד, אבל בעניין הכלכלי הגשתי צורך שאני רוצה להחליט מה שאני עושה. ודבר שני, בנדל"ן לא עסקתי, אבל כמו כל יהודי רגיל, קניתי פעם דירה, אחר כך קניתי בית, ובשניהם הפסדתי. כלומר, בדרך כלל לא מפסידים נדל"ן, אני כן הפסדתי. בגלל כל מיני דברים שהיו. ואז נכנסתי לחובות גדולים. הגעתי לחוב של איזה 2 מיליון שקלים, והייתי צריך ללכת מבנק לבנק. פתחתי 4 חשבונות בנק, כי כל שזה פותח חשבון, נותנים לך הלוואה של כמה עשרות אלפים בלי ריבית, והלוואה כדי לחסות את המינוסים, והמינוסים גדלים, ואז הרגשתי נחנק. אפילו בית אחד שקניתי, שעליו נוצר לי חוב של 1 מיליון שקלים, כי הקבלן עזב באמצע, ואז הגיע אחר, ושם גם היה אסור לי למכור את זה תוך 5 שנים, ואני זוכר שהייתי בכביש פעם אחת והרגשתי, עוד מעט הבנק, לוקח לנו את הבנק לכנוס נכסים, ואנחנו בחוסר כל. אני גם לא יכול למכור את הנכס, ואני לא יכול לשלם את המשכנתה. ואז אני ממש בקנטים. הרגשתי ממש, ואז... אבל לא באת לספר על זה שנדל"ן זה רע. נכון. כתוב שאין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אז הכישלון שלי בנדל"ן, כמי שלא ידע לעסוק בזה, הביא אותי, אמרתי לעצמי, אם נדל"ן זה התחום שמשפחה ממוצעת, זה הכסף הכי גדול שיש לכל משפחה, זה נדל"ן. אחר כך רכב, אחר כך דברים אחרים. ואצלי זה לא הלך. ואני שכיר, והמשכורת לא מספקת עם החובות הענקים האלה. אני רוצה עכשיו ללמוד בעיון נדל"ן, כמו שלמדתי בעיון, הרבה דברים אחרים, ומאוד הצלחתי בכל מה שלמדתי בעיון. אבל כשאתה בחובות, אין בדיוק מרחב ללמוד. זאת אומרת, אתה צריך כל חודש להחזיר את המשכנתה, או את מה שזה לא יהיה, ולמצוא קבלן חדש, וגם, אתה יודע, אנחנו לא באמת, גם כשאתה בא לעשות שיפוץ, אתה לא יודע באמת לבחור קבלן. בחרת קבלן, אומר לך, טוב, תן לי מקדמה 100,000 שקל, נתת לו 100, אומר, טוב, הפרויקט הזה לא בשבילי, אני עוזב, אתה פה שם, יש בעיות, בורח לך. כן, נכון, אבל הנה, אני אדם אוטודידקט, אני מאוד אוהב ללמוד, עבדתי באותו זמן, ואז ברגע שקיבלתי החלטה, אמרתי למשפחה שלי, מעכשיו אני נכנס לנדל"ן, התחלתי ללמוד את זה בעיון, והכל, ספרים, אינטרנט, קורסים, הלכתי ל2 קורסים, ראיתי קצת מה שהם אומרים, והמשכתי ללמוד, ותוך כדי שעבדתי, כמו המצב היה נתון, הייתי במצב קשה מבחינת החובות, אבל עדיין אני עובד, מבחינת השכיר, הייתי רם, הייתי את הדרגה הכי גבוהה, אבל עדיין זה לא הספיק עם החובות הגדולים, היה כל חודש הרבה יותר הוצאות מהכנסות, אז למדתי את זה במשך... אבל בזמן שאתה בחובות, איך בכלל אתה נכנס לעוד השקעה, אם אתה כבר בחובות, אם אתה כבר בחובות של 2 מיליון, כאילו, צריך איזה הון ראשוני בשביל להתחיל, עזוב רגע פלוס יחסית גדול. תמיד כשאני מלמד השקעות ככה בבית ספר וזה, אני אומר להם, טוב, תראו, אתם כרגע תיכוניסטים. הדבר ראשון, חוקית אתם לא יכולים להשקיע בנדל"ן, כי אף אחד לא ייתן לכם משכנתה.
דבר שני, אין לכם הון ראשוני, טוב, תתחילו בשוק ההון, S&P 500, או דברים כאלה. אז באמת, כשהתחלתי ללמוד, לא ידעתי מה יקרה, כי באמת אני בחובות, היה לי את השאלה שלך. ואז למדתי, קודם כל למדתי את כל סוגי השקעות, באתי מאפס, S&P 500, ניירות ערך, נדל"ן, למדתי בעיון, מכל מי שיכולתי ללמוד, והגעתי למסקנה שאני רוצה הרבה רווח בזמן קצר, ועם ביטחון, וזה יש בנדל"ן ולא בניירות ערך, ולכן, אבל, כמו שאתה אומר, מאיפה הכסף? גם את זה למדתי, שלא צריך הון עצמי בשביל לעשות כסף. אפשר לעשות כסף מאנשים אחרים. other people money, OPM, כסף של אנשים אחרים, כמו שכותבים בספרים. אתה לוקח הלוואה צריך להחזיר עם ריבית כמובן, אבל היה לי בית עם חובות, נכון, אמרתי, אבל הבית הזה, משכנתי חלק ממנו, ומזה זה נתן לי כסף על ידי המשכון, ועל ידי משכנתה, קניתי איזה נכס קטן, אחרי הרבה מחשבה, קניתי אותו, מכרתי אותו תוך חצי שנה, ועשיתי כמה מאות אלפים, ואז ראיתי איך אפשר לעשות כסף, בלי לעבוד קשה. לימדו אותנו כל הזמן לעבוד, הנה. כלומר, לא מהכסף שלך. נכון, לא מהכסף שלי. אבל אתה יודע, 10% זה הכסף שלי. אני כל פעם גולל בכל מיני אתרי אינטרנט וזה, וכל פעם קופצות לי פרסומות, קרקע, נגיד דונם בפרדס חנה, ב100,000 שקל. עכשיו, זה נראה כמו תרמית. אני תמיד אומר, אם זה כל כך זול, אם זה השקעה כזאת טובה, אז למה אלה שמשקיעים כל כך הרבה כספים דרך גוגל בשביל לטרגט אותי, לא קונים את זה בעצמם, והרי מה הם כאלה אלטרואיסטים רוצים שאני ארוויח? לא, הם רוצים להרוויח, אז כנראה הקרקע הזאת היא קרקע חקלאית, בלי היתר בנייה, ואתה נתקע איתה עכשיו למשך 20-30 שנה. נכון, אני תמיד באינסטינקט שלי לא האמנתי לדברים האלה, אחרי שלמדתי הבנתי איפה הקאץ' פה, והצלתי אנשים עסקאות כאלה, ויש כאלה שכבר נכנסו אליהם. אז איפה הקאצ'ים, אם אתה יכול ככה לבוא ובסוף לתת לציבור ממה להיזהר? בקרקע חקלאית למשל, כל הפרסומים האלה, אחד הקאצ'ים זה שמביאים לך אפילו דוח שמאי, שהוא מראה תוך כמה שנים אתה הולך להרוויח הרבה, כי על פי החוק, אחרי שיהיה הרבה נוכלות, צריכים דוח שמאי כדי להראות אמינות. אבל מה לעשות? שגם השמאי, הוא יודע, מי שמשלם לו זה החברות האלה, ויש לו את הגבולות גזרה שלו, אבל הוא לא אומר את כל הדברים, או שהוא יודע או שלא יודע. למשל, היה מקרה במשולש באשדוד, שגם השמאים אמרו כמה ירוויחו, אבל בסוף אפילו הייתה כתבה על זה, שדווקא בעירייה אמרו, שזה ליד דלתא, וכל עוד שהמצב הביטחוני, כל עוד שאלתא לא זז, אי אפשר לבנות בקרקע שליד. זה ייקח 100 שנה. היום בדיוק מדברים שאולי זה כן יזוז, אבל הקאץ' הוא שהשמאי לא התייחס לזה. לידיעה הזאת, ואחר כך שאלו אותו, למה לא התייחסת? הוא אמר, לפי החוק, אני לא חייב להתייחס לכל ידיעה שיש, זה התייחס לידיעות אחרות, כי הוא היה ממומן על ידי חברה. אז יש הרבה קאצ'ים בזה, וצריך לדעת כל דבר בעיון. או, יש מקרה אחר, אחרי שאני כבר ידעתי, עליתי על קרקעות בדרום רחובות, קרקעות חקלאיות, אנשים מאוד התפתו, אז אני בדקתי את זה בעיון, הגעתי לכל מיני ועדות, ומתברר שתל נוף שזה קרוב, כל עוד שתל נוף מטוסים, טסים משם, וזה פוגע במשהו בצה"ל, אין אישור לבנות הקרקעות האלה. אלא אם כן יעבירו את הנוף למקום אחר, וזה לא צפוי כל עוד בזמן שאנחנו בעתיד שרואים. ואנשים קונים קרקעות ונתקעים. לפעמים קורה שאחר כך הוועדות מצליחות לשנות, אבל זה סיכון, מי שקונה זה לא יודע את זה. אז עם כל החוסר ודאות הזה, כל זה, הבעיה עם נדל"ן, הרי אתה יודע, עיקרון מספר אחת בהשקעות זה פיזור סיכונים. ובסוף, גם אתה קונה נכס קונקרטי, אז אתה קונה נגיד, לא יודע, 100 עסקאות לעצמך בעשור. נגיד אישית עבור עצמך אתה משקיע. אבל גם עדיין 100 עסקאות זה עדיין לא ממש מפוזר, זה קונקרטי, זה ממוקד, זה לא תל נוף, זה לא ליד רחובות, כי תל נוף, זה לא ליד אלתא, כי זה גם קרקע שלא תפותח. אבל איך אתה מתגבר על זה שבסופו של דבר, אתה עושה עסקה קונקרטית על נכס קונקרטי עם חוסר ודאות, פתאום יש פה עכשיו איזה טפטוף, פתאום יש פה עכשיו איזה בניין מתפרק, פתאום יש איזה, נכון, זה בניין באשקלון, מה, שזה שקרס פתאום, אני לא זוכר באיזה עיר זה היה. בחולון. כן. מישהו יכל לקנות דירה בחולון, בבניין המתפרק הזה, ובלי לדעת את זה שהוא עומד להתפרק מחרתיים. ואתה רואה את זה כבעיה, ודווקא בעניין... אין פה פיזור.
כן, אבל לגבי הבניין מחולון, מי שקנה, עשה הכי הרבה כסף, כי עושים את הפינוי הכי מהר בגלל שהוא קרס, אבל זה אנקדוטה, כן? זאת אומרת, אם הוא לא מת. אבל לגבי הפיזור ומיקוד, מי אמר שזה טוב לפזר? תלוי במה. הרי יש חוכמת המיקוד, רובין שרמה כותב שהתרופה לפחד זה הידע. יש סיכונים. ככל שאתה יודע, יש פחות סיכונים. אתה לא יודע לנהוג, אתה נוהג, אתה בסיכון ותאונה. אתה יודע לנהוג, אין לך סיכון. אז שאתה ממוקד, זה דווקא הסיבה להצלחה. ניקח יזם גדול כמו טראמפ, קראתי את הספר שלו, הוא ממוקד בתחום שלו, והוא כותב שכשאתה רוצה להצליח בהשקעות, או שאתה ממוקד ושולט כמו דג במים ממה שאתה עושה, או שאתה לוקח מישהו שאתה סומך עליו ב-100%, הוא בא על ניסיון, ואתה נותן לו את הכסף שהוא יעשה את זה בשבילך, או ההשקעה הכי טובה היא לא להשקיע בכלל, כי אז אתה בסיכון. אז כשאתה ממוקד, אתה מרוויח. הוא אומר שזה הכי טוב? הוא אומר. שההשקעה הכי טובה זה לא להשקיע? כן, אם אין לך אחד משני הדברים האלה, שזה או שאתה מומחה, ואתה יודע במה אתה עושה, או שאתה סומך על מישהו שיש לו ניסיון 100%. אם אין לך את שני אלה ואתה משקיע לבד, אז אתה בסיכון גדול. אז אולי אפשר להגיד, אם אתה משקיע בנכס קונקרטי לבד, בלי יועץ או ידע, אז אתה בבעיה, אבל אם אתה מפזר סיכונים, אז זה נגיד התרופה לחוסר ידע. נגיד, מה שדיברנו עם תמיר מנדובסקי, אם אתה לא רוצה להתעסק בכלל בכלום, ואתה לא רוצה ללכת לשום מהלך, אז לך לאינדקס, ל-S&P 500, ושם תרוויח. אמנם, אתה אומר, לעומת מישהו עם ידע מעט, אבל לפחות אתה יודע שבטווח הארוך, שוב, אלא אם כן נהיה מלחמה בין סין לארצות הברית, או כמו הירידות שראינו בחודשים האחרונים, זה בעיה אמיתית, לטווח הקצר. זה פתרון טוב לבינוניים. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה, או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. זה פתרון טוב לבינוניים. לאנשים שרוצים, אני עצלן, לא רוצה לחשוב יותר מדי, אני הולך על הממוצע, מחכות מדד, בין 20 שנה אני אעשה 10% בשנה, זה בינוניות, חס וחלילה, אני לא פוגע באף אחד, כל אחד מה שהוא רוצה. כל אחד במה שגורם לו לישון טוב בלילה. כן, בדיוק, אם הוא שמח וזה, או אם יש לו כבר מספיק כסף, הוא עשיר, הוא רוצה לשים כמו שאתה אומר, לשים גם פה וגם פה, בסדר גמור. כן, האמת היה לי סיפור נחמד עם מייקל אייזנברג, אחד היזמים הכי גדולים בישראל, בתחום הייטק, אז ככה הוא יצא באחד הספרים שלו נגד S&P 500, אמרתי לו, מה, זה ממש, הוא ישב איפה שאתה יושב, ואז הוא הודע, כן, גם רוב הכסף שלו מושקע ב-S&P 500. זאת אומרת, הוא עושה יזמות, עושה עסקים, עושה סיכונים ענקיים בסטארט-אפים שבסוף נופלים ולא קורה איתם כלום, או הופכים להיות למונייד, חברת הביטוח עם AI הכי גדולה בעולם. אבל רוב הכסף שלו גם הוא מספיק מבוסס בשביל שאת הרוב הוא שם שם, ומדי פעם הוא לוקח משם בשביל השקעות יותר מסוכנות. אני לא יודע כמה כסף יש לו ומה העניין שלו, אבל... לא, וזה כבר לא בשביל הלחם והחמאה והלימודים לילדים. יש שלב שאתה עובר את זה. נכון, אבל אם אתה צריך לבחור בין 10% בשנה לטווח ארוך של 20 שנה, כי אתה יודע שטווח קצר, כולנו יודעים מה קרה בבורס עכשיו, ואלה שנכנסו לא מזמן הפסידו, אבל אלה של זמן ארוך כמובן בעזרת השם ירוויחו. אבל אם אתה בונה על 10% ל-20 שנה, או 40% רווח בתוך 2-3, מה היית בוחר? לא, קל. קל, נכון? ועוד משהו, שאתה מחפש ביטחון. אני אדם שבא ממקום שהייתי שכיר, מפחד מכל עולם ההשקעות, ואני מחפש קודם כל ביטחון, שלא יהיה סיכון. וכשאני נמצא בנדלן, אני יודע שאני בביטחון,
כי לא יקרה מה שקרה ב-S&P 500 שירד בעשרות אחוזים. בנדל"ן זה לא קורה, ודאי בנדל"ן במדינת ישראל, ואפשר להסביר למה ברחבה, תמיד זה עלה הנדל"ן, היו ירידות קלות מאוד, כמה פעמים, קלות, לא כמו בורסה. אז יש לך פה ביטחון, ועוד יותר ביטחון. בנישה של הנדל"ן שאני בדקתי וראיתי שהיא הטובה, אתה קונה נכסים שהם יותר זולים מהשוק, שהם לפני קפיצת מחיר, ואז יש לך ביטחון הכי גדול. גם אם יהיו ירידות, אני קניתי יותר זול. לכן זה הכי בטוח, וגם הכי רווחי. כי בזמן קצר אתה עושה הרבה כסף, והרבה יותר אחוזים, מה-10% הזה לטווח ארוך. אבל לא ירידות בתחום הנדל"ן בישראל? זאת אומרת, לא יהיו ירידות? מאז קום המדינה עד היום היו ירידות קלות. של כמה? היו ירידות 5%, משהו כזה, כמה תקופות, ואפילו פחות. היו נגיד מ-1999 עד 2007, המחירים לא עלו, טיפה ירדו. טוב, אבל... זה אי ירידה נומינלית, אבל זה ירידה ריאלית. כן, אבל קלה. אבל העליות היו הרבה יותר משמעותיות. לא היו ירידות כמו בניירות ערך, המשבר של הסאב-פריים, עשרות אחוזים, אין דבר כזה. אם היה דבר כזה, באמת הכלכלה קורסת, לכן לא ייתנו לזה לקרות. הבנקים ששולטים על השוק והמדינה עושים הרבה רגולציה שזה לא יקרה, למשל, מי שקונה דירה ראשונה, לפחות צריך להביא 25% הון עצמי, לא כמו שהיה באמריקה, שהיה אפשר לקחת משכנתה מעל הערך של הנכס, כן. פה זה לא יקרה, בכל זאת יהודים גם למדו מזה, ועושים הרבה הגנות, דירה שנייה 50%, לא יותר, כדי שלא יהיה בעיות כאלה. אוקיי, אז בעצם אתה אומר שלך יש איזושהי שיטה, איך לקנות גם מתחת למחיר השוק, גם לפני קפיצה, אבל בוא רגע, לפני זה, נדבר על המיינדסט שאנשים באים איתו. לימדו אותנו תמיד לבוא ולעבוד, מזה לחיות, לחסוך קצת בצד, ואז יהיה לנו גם, וגם כמובן יש פנסיה חובה, אז הפנסיה כבר דאגו לנו, נתחיל מהסוף, פנסיה חובה כמובן, היא לא מה שתדאג לנו, אני עובד כבר ברצף מגיל 20, לאחרונה בדקתי את הפנסיה שלי, סביב 6,000 שקל, או משהו כזה, אני לא יכול לחיות מ-6,000 שקל, אני גם לא רוצה, אז טוב, יש לי עוד כמה שנים לפנסיה האמיתית, עוד הרבה שנים, אז כנראה זה יגדל, לא יודע, ל-12, אולי 14, גם זה קצת קשה בגיל מבוגר, כשאתה רוצה לעזור לילדים, לנכדים, זה לפנק, זה בסה, אבל באופן כללי, מלהיות שכיר ולשים בצד, אם אתה לא יודע להשקיע, או בנדל"ן או בזה, אתה לא יכול ממש להגיע לשקט. נכון, לימדו אותנו וחינכו אותנו בבתי ספר, באוניברסיטאות, בהשכלה גבוהה, לימדו אותנו להשיג עבודה, ולא לימדו אותנו לעשות כסף. להשיג עבודה, אתה עובד בשביל מה שאתה עושה, בשביל המשכורת, אבל מזה אתה לא עושה כסף. מי שעושה כסף זה המעביד שלך. אם זה מגזר הציבורי, זה המדינה. אבל אתה לא עושה כסף, וגם אתה לא בן חורין. כי אתה עובד אצל מישהו שהוא מחליט עליך מתי תגיע, מתי תלך, אבל מה שלא לימדו אותנו, זה איך אתה יודע לעשות כסף. איך אתה מתעסק עם כל מיני בעלי מקצוע, ויוצר רווח, ואתה גם לא תלוי באף אחד, ואתה בן חורין. את זה לא לימדו. יש איזה סיבות היסטוריות. מה זה התעסקות עם בעלי מקצוע? למה אתה מתכוון? כשאדם לומד לעשות כסף, הוא צריך להבין בכלכלה, רואה חשבון, עורך דין, כל מיני אדריכלים, אם זה בנדל"ן, מומחים בהשקעות, כל הדברים האלה, בבית הספר לא מלמדים את זה. גם במנהל עסקים, שאדם כן לומד יותר, עדיין בדרך כלל המרצים הם גם שכירים, והם לא עשו מיליונים, לכן הם מלמדים שם. ואדם צריך ללמוד ממי שהצליח ומי שעשה את זה. כן, בוא נגיד, גם המרצים, גם אלה מהמרצים שהם מאוד מוכשרים וזה, בסוף יש איזה מילטון פרידמן כותב באיזה מאמר מאוד מפורסם שלו, על נגיד, מה האופי, מה ה-state of mind בדרך כלל, המיינדסט של מי שהולך להיות מורה. אז מי הולך למקום שיש בו קביעות? אז הוא אומר, מי שהולך, זה בדרך כלל מישהו שמפחד שיפטרו אותו. מי שמפחד שיפטרו אותו, כנראה הוא לא הבן אדם הכי מצטיין, כי הבן אדם הכי מצטיין לא מפחד שיפטרו אותו, הוא יודע שימצא משרה אחרת במקום אחר. אז הוא אומר, ומהאנשים האלה, שיש להם קביעות, שהלכו מראש, שעברו את המסננת של העבודה הזאת, המיוחדת הזאת, עם משכורת די נמוכה וקביעות, אנחנו מצפים שילמדו את הילדים שלנו יזמות. זה לא האנשים המתאימים כנראה.
זה לא האנשים במנטלית שיכולים ליצור השראה, גם אם הם יקבלו מערך מוכן מפניאל. קודם כל, לפני יזמות, יש להיות משקיע, ואדם יכול להיות שכיר, עם כל התכונות שציינת, ובאותה עת להיות משקיע. וגם את זה לא לימדו את רוב השכירים. אתה תשיג עבודה. מה עם עולם ההשקעות? אתה לא צריך להיות יזם, אבל אם אתה יודע איך להשקיע, תוך כדי שאתה שכיר, אתה יכול לעשות הרבה כזה מהשקעות בטוחות. דיברנו קודם על הסוגים השונים. טוב, אז באמת רוב האנשים, גם אני, לא באים עם ידע בתחום הנדל"ן, ואתה מדבר על איזושהי נישה שמדברת על לקנות מתחת למחיר השוק ולמכור אפילו אחרי 2-3, לא צריך לחכות 20 שנה, ב-40% רווח או משהו בסגנון הזה. עכשיו, רובנו גם לא מכירים בכלל איך תהליך של בנייה מתקדם. נגיד עכשיו יש דירה באיזה שיכון רכבת ישן, נגיד בבית שמש. מה השלבים בכלל מלעבור מלהיות כזאת דירה ישנה ומתפוררת עם בעיות אינסטלציה לדירה חדשה אחרי פינוי בינוי? אדם רואה דירה ישנה כזאת מתפוררת, כמו שאני ראיתי לראשונה, ונבהל. מה זה? איך אפשר לחיות ככה? או זה לא משהו שאני הייתי רוצה לגור בו? זה השוק שהיה לי בהתחלה. ובעצם, אתה צריך לעבור טרנספורמציה בראש. ברוב האנשים אומרים, מה פתאום שנקנה את הזבל הזה? ואני אומר, דווקא הפוך. וזה גם זול מדי, כאילו. זה זול מדי, או זבל, ואיך אני... גם מי יזכור את זה, כי הרי רוב הרווח, חלק מהרווח, או לפחות אנשים אומרים, אני אקנה דירה, ואני אחיה מהשכירות. אז פה אתה אומר, לא, אתה קונה דירה, יש שכירות, לא יש שכירות, לשנתיים האלה, פחות משנה. מה שמשנה זה בכמה תמכור. נכון. אז אתה גם לא, אתה אומר, אז יש בעיות אינסטלציה, יופי, יורידו לי במחיר. פחות חשוב, נכון? ננצל את זה למחיר. זה דומה למי שקונה קרקע, שאין לו שכירות, קונה ומוכר, כשזה משהו נכון, ויכול להרוויח. אז הדירה הזאת, שהיא דירת זבל, שאנשים בורחים ממנה, איפה שאנשים בורחים, אני דווקא נכנס. איפה שיש בעיות, אני דווקא רואה את ההזדמנות ואת הרווח. כי הדירות האלה שהן זולות, דווקא אני רואה, מתוך ידע שצריך ללמוד, איך אני לוקח את הזבל הזה לזהב, הופך אותו לזהב. מה השלבים? הרי בסופו של דבר, אתה מעוניין בפרויקטים שנקראים פינוי בינוי או התחדשות עירונית, שהורסים את הזבל הזה ובונים משהו חדש על ידי יזם, על ידי קבלן, שבונה קומפלקס חדש על פי אישור עירייה, ועם כל מיני שלבים, שאתה יודע, עושים כאב ראש. בוא רגע נגיד, יש את השלב של הדירת זבל, ואז יש איזה שלב של החתמות, עם מסלולי רישוי ומסלולי מיסוי, זה סינית, גם בשבילי. אחר כך אישורים בוועדה המחוזית, מקומית או בוותמ"ל. אחר כך יש הליך של התנגדויות אחרי האישורים. בין לבין יש לך דוח שמאי ויש לך אישור טאבע, שעוד סינית, אז סוף סוף יותר בנייה או יותר חפירה, ואז אחרי התהליך של הבנייה, שכבר עולים השופלים על הקרקע, יש לך דירה חדשה. מלא סינית, מלא, אתה יודע, רק רצון לברוח מהעולם הזה. גם סינית זה שפה שאפשר ללמוד. שסינים ידברו אותה. כן, נכון. אבל אם אדם רוצה שיהיה לו ביטחון כלכלי, והרבה רווח והרבה שלווה, שזה מה שאני רציתי, לומד את זה, ולומד את הדברים שנותנים לו כמה שיותר רווח, בכמה שפחות זמן, ומתגבר על הסינית הזה. ואתה לא תלוי באנשים אחרים, זאת אומרת, פה אתה תלוי במהנדס העיר, פה אתה תלוי באיזה ועדה, עם כל מיני פונקציונרים כאלה, שפתאום מתעניינים בשלוותם של האגורים, ובכל מיני מסתיר את השמש של הבניין ליד, ובעומס על הכבישים, והתשתיות לא יעמדו, ומלא מושגים מפוצצים. אתה יודע, פעם אחת, בתור עורך דין, שגם עורך דין זה אנשים שאוהבים סינית, אז רצינו לקדם משרד שהייתי בו, איזשהו פרויקט, אם אני זוכר נכון, באיזה מושב ליד ירושלים, ורצינו לבנות שם בניינים גבוהים. עכשיו, כל אחד יודע שבניין גבוה, כל אחד שישים לב, יודע שבניין גבוה יוצר מנהרת רוח. עכשיו, מנהרת רוח בקיץ הישראלי זה מאוד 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 נחמד. זאת אומרת, במקום שתלך ברחוב כמו בתל אביב ותחנק מהלחות, ליד בניינים גבוהים בתל אביב יש רוח ויש בריזה נעימה. ואדריכלית כתבה שם במסמך התנגדות, שזה ייצור משאבי אוויר חריגים, ואז אנשים לא יוכלו ללכת ליד הבניין, כי הם יעופו, וזה, אמרתי, בחייתק. זה ישראל, זה לא עכשיו אנחנו בשיקגו, שהרוח מעיפה אותך על מה את מדברת? אני לא רוצה תלוי באנשים אחרים בוועדות, או בכל מיני נימוקים מופרכים כאלה. זה מתחיל מהתפיסה. התפיסה היא, אני לא תלוי באף אחד. קודם כל אני קובע את זה לעצמי בראש, וזה מה שאני מחולל.
מחשבה יוצרת מציאות, זה לא סתם איזו אמירה. החזון הכי טוב שאני יכול להגיע אליו, זה מה שאני בעצמי יוצר אותו. וברגע שאני קובע לעצמי שאני לא תלוי באף אחד, אני עושה את זה. אני מראש עובד בצורה כזאת, שלפני שאני נכנס לפרטים, אני מחפש את הדבר שאני קונה הכי זול ומוכר הכי יקר, ומה שחשוב לי זה הפער בין הקנייה למחירה. וכל האנשים האלה, כל הגורמים שאמרת שאפשר להיות תלויים בהם, עוד חוכמה, יש כאן הרבה חוכמות, שזה חוכמת המשא ומתן, אחד הדברים שאני למדתי וקבעתי לעצמי, איך לגרום לאנשים לעשות את הרצון שלי, במקום להיות תלוי בהם. אז אנשים שרשמית אתה תלוי בהם, אתה עשוי להיות תלוי בהם, לפני שאני ניגש אליהם אני אומר, אני רוצה לקבל מהאדם הזה את הדבר הזה. איך אני גורם לו שהוא ירצה לתת לי את זה בשמחה רבה? ואז... בוא תספר אולי איזו דוגמה ככה, שנוכל להבין, זה נשמע כזה קצת כמו קוסמות. כן, הרבה דוגמאות. אדם, אם אנחנו מדברים על מישהו בעירייה, שאתה רוצה לשאול אותו, מה קורה עם התוכניות האלה והאלה. למשל, אני שאלתי פקיד בעירייה, איפה מתקדם פינוי-בינוי? אני רוצה שתגידי לי, כי אני רוצה לדעת איפה להשקיע וזה. לא, אנחנו לא מוסרים מידע כזה וזה. אם אתה רוצה לקנות דירה ספציפית, תגיד לנו. כן, זה היה פעם בתקופה שהייתי עדיין, היום זה יותר קל לי. אז טוב, תגיד לנו. אז אמרתי לה, נו, הדירה הזאת היא כך וכך, זה השלב. אמרתי לה, תראי, גבירתי, יש לי רשימה של 30 נכסים שאני רוצה לקנות, עכשיו כל פעם נתקשר אלייך, על כל נכס את צריכה לענות לי ולהתחיל להסביר לי. אני חושב עלייך שלך יהיה יותר קל, שמראש תגידי לי כל האזורים תמפי לי איפה יש פינוי ואיפה לא, ואז לך יחסוך לך זמן. אתה צודק, אני אתן לך את זה. גרמתי לה לתת לי את המידע, כי חשבתי איך אני עושה, שזה מה שיקרה. כאילו, כמו במחירות, אתה לא צריך לדבר על הרווח שלך, אתה צריך לדבר על הרווח של הצד השני. בדיוק, שהיא תשתכנע שבשבילה הכי טוב, בשבילה שיהיה לה ראש שקט. בשבילה הכי טוב, כי פקידה מעניין אותה ראש שקט. אבל איזה פונקציונר בעירייה עונה על השאלות האלה? אם עכשיו אני רוצה לבוא ואתה יודע, ללכת, וואלה, שכנעת אותי, נגיד, אני רוצה ללכת לעירייה ולהתחיל לחפש איזה נכס מתאים. כן, זה תהליך שקרה ברשויות, זה מחלקת הנדסה בדרך כלל, אחר כך פתחו מנהלת התחדשות עירונית, שזה גוף שהוא כבר מומחה לתחום הזה, אבל כמובן זה תמיד ביחד עם העירייה, יש גם... לא היזם מוביל את זה? זאת אומרת, לא היזם... שוב, זה חלק מהסינית, שמעת קודם. זהו, בדמיון שלי, יש איזשהו יזם, כזה בדרך כלל כזה עם שיניים וטלפיים כאלה מאוד חדות, הוא מגיע לאיזשהו שיכון רכבת, ומתחיל להחתים, כזה מתחיל להחתים, ואז אומר להם יום אחד, למיעוט, נגיד, מה זה 40% שהמיעוט, אחרי שהוא החתים 60%, יאללה, אני הורס לכם את הבניין, אתם תקבלו בינתיים שכירות ממני באיזו שכונה אחרת, ועוד כמה שנים יהיה פה בניינים, ואני ארוויח את כל הרווח. מי יוזם את הפרויקטים האלה? יש מסלול מיסוי ומסלול רשויות. מסלול מיסוי זה שהיזם פונה והוא מקדם את הדברים. מסלול רשויות, הרשות עצמה, העיר. אז יש כזה ויש כזה, ולפעמים יש משולב, ולפעמים יש יזם שמתחיל לקדם את זה, והעירייה או העיר בכלל לא מעוניינת בזה, וזה לא יצלח, כי הוא מנסה לבנות מגדלים פורחים באוויר, כדי להרוויח כמה שיותר דירות חדשות על כל דירה שהוא מפנה, אבל הרשות בכלל מתכננת משהו אחר, ותנמיך את הקומות. זה פוגע בבתי ספר ובתשתיות, אז... באופי של השכונה וכל מיני ביטויים מפוצצים כאלה. בסופו של דבר, בלי האישור של העירייה לא יהיה שום דבר, אז כן צריך לדעת את זה. אוקיי, אז נגיד במסלול של העירייה, שהיא מקדמת, אתה ניגש לעירייה, שואל, חושב גם עליהם, גם דיברת על משא ומתן, שאתה בעצם רוצה לבוא וגם כאילו להשיג מהם מה שאתה רוצה, אבל גם נגיד במשא ומתן על מחיר, אז בדרך כלל, אתה יודע, זה משחק סכום אפס. אם הערך יהיה גבוה, נגיד, אתה רוצה לקנות בכמה שפחות, הוא רוצה כמה שיותר. איך אפשר לשכנע אותו להוריד מחיר? בסוף זה כל שקל שבא אליך, כל כסף שאתה, משלם פחות, לא מגיע לכיס שלו. למה שהוא ישתכנע? כן, זה המוכרים שמוכרים מנכסים, יש הרבה סיבות למה בן אדם מוכר. צריך לדעת לזהות את זה. וכשאתה קודם כל רוכש אמון, חיבור, גם כל מוכר, אתה בעצם בא לעזור לו. יש לו צורך למכור. וכשהוא מבין שכשאתה קונה אתה בא לעזור לו, אז זה כבר רכשת אמון. ולגרום לו להוריד את המחיר, תלוי קודם כל, צריך לאפיין, להקשיב לו.
מה מעניין אותו, מה לא מעניין אותו, ובדרך כזאת, אתה גורם לו לעשות את מה שאתה רוצה. אנחנו לאו דווקא חזירים שבאים לחתוך מישהו במחיר, לפגוע במישהו חס וחלילה. אבל יש מקרים, כמו שהיה לי זוג אחד שקניתי דירה בתהליך פינוי-בינוי, והם ידעו שיש תהליך הזה, אבל הם היו בתהליך, כמעט מכרו את הדירה שלהם, והעסקה נפלה. למה? כי התברר, אפרופו מה ששאלת, שהנכס שלהם כבר הגיע לשלב של אישור טאבה. טאבה זה תוכנית בניין ערים. שזה שלב מאוחר. כן, מתקדם. אישור בתוקף. וכשבאו למכור, העורך דין, ממש הם עמדו בשולחן לחתום על העסקה, הוא אמר שהם צריכים לשלם היטל השבחה, עוד מושג, שמי שהגיע לשלב הזה, כלומר, העירייה השביחה לו את הנכס, כי יש לו אישור תוקף, יש לך זכויות עכשיו לבנות עוד, אז אתה צריך לשלם 50% מהזכויות, ואז הם צריכים לשלם עוד 80,000 שקלים. מה פתאום? המוכרים, אנחנו לא רוצים. אז פוצצו את העסקה, והקונה ודאי, הקונה ישלם את היטל השבחה של המוכר, ואז... כן, כן. אז זהו שלא. איזה קונה פרייר לשלם את המס של המוכר? זה על המוכר. לא, נגיד שהקונה פתאום גילה שהמוכרים לא רוצים את העסקה בגלל 80,000 האלה, אבל בעצם הוא מקבל את הזכויות על משהו שעכשיו עומד להפוך להיות לדירה חדשה אחרי פינוי-בינוי. אז 80,000 זה פינאץ. כן, אז אתה כבר במיינדסט שלי, שאתה מניח, אבל... לא, אני אומר פשוט... לא כולם רואים את בברור... אפילו הם לא לוקחים מישהו, נגיד, יש לך חברה שבאה ומלווה בעלי עסקים, שבאה ומלווה רוכשים או מוכרים של עסקאות נדל"ן, מה שדיברנו עכשיו. כן. אבל גם אם מישהו לא הולך אליך, כל אחד שלוקח עורך דין בעסקה, לעורך דין יש מלא ידע. תהיו פתוחים אליהם, תהיו קשובים. תלמדו בשיחות טלפון של בין הקנייה למחירה, לפה, לשם, למשא ומתן, תבקשו שילמדו אתכם שיעורים, שאם אתה לוקח עורך דין טוב, אתה לוקח עורך דין בדרך כלל נחמד. מישהו שרוצה לדבר איתך, רוצה גם לחלוק מהידע שלו, גם חלק אני חושב מההנאה של בעלי עסקים, גם ההנאה שלי, אבל טוב, אולי אני מיוחד, זה כאילו לשתף אנשים בידע שלי, ואז הם יהיו קצת יותר חכמים, קצת יותר יבינו את המנגנונים, יבינו איך הדברים עובדים. אני עכשיו גם באיזו עסקת נדל"ן, לומד המון מהעורך דין שמלווה אותי. ככה, משיחות טלפון משתדל לא להציק לו יותר מדי, אבל בסוף הוא מקבל כסף. למה שלא ילמד אותי גם קצת מהידע? א', ברור, איזו חכם, הלומד מכל אדם, ודאי הלומד מבעלי מקצוע. אני כל הזמן לומד מכולם. אבל איך אתה מסביר שכל העורכי דין, המומחים, שעשרות שנים בתחום של התחדשות עירונית, אמרו לי על עסקאות שהן עסקאות לא טובות, ואני ידעתי ההפך וקניתי והרווחתי. איך אתה מסביר שהרבה עורכי דין הם בכלל, הם בנדל"ן ובתחום, והם לא קנו והם לא התעשרו, ואני כן. כי הידע שלהם הוא ידע בזווית המשפטית שלהם. אבל פה יש כמה זוויות. לדוגמה, עורך דין אחד אמר לי על עסקה אחת, והוא אחד באמת עם הרבה ניסיון, העסקה הזאת לא טובה בפינוי ובינוי. למה? כי המוכר שאתה בא לקנות ממנו, הוא עדיין לא חתם אפילו, ואמרנו שחתימה זה אחד השלבים הראשונים. נכון? מה זה לא חתם? הוא לא חתם? הוא לא חתם על הפינוי-בינוי. אבל אתה תחתום במקומו. לא משנה. אבל אם... אתה קונה את הדירה, אז בגלל שאתה נכנס בנעליים שלו, אתה חותם במקומו. כן, אבל מה עורך דין יענה לך? למה הוא חושב שזו עסקה לא טובה? הוא יודע שאתה תחתום במקומו. הרי אתה רוצה לעשות פינוי-בינוי. לא, זה טענה לא מגוחכת. כי זה שבן אדם לא חתם, זה אומר, ככה עורך דין הסביר, שהתהליך הוא בתחילה, כי החתימה זה בהתחלה. אחר כך מגיעים לוועדה מחוזית, ואחר כך... יכול להיות שהוא טועה. יכול להיות שהוא לא אוהב הרפתקאות, לכן הוא מוכר. כל אחד, אתה יודע, עושה את השיקולים האישיים שלו. אדם אומר, אני בכלל רוצה, אני לא מעוניין, נגיד סתם, יש אנשים שאומרים, אני לא מעוניין לגור בבית, שאני יודע שיערס עוד שנתיים, זה עושה לי רע. עכשיו אני מתקן פה איזה מדף, הוא יערס עוד שנתיים, זה עושה לי רע. יש אנשים שבאופן רגשי, מקבלים החלטות, לא החלטות עסקיות, החלטות אישיות, לא מעוניין. נכון. השאלה אם זה מראה... גם נגיד אני עומד לעבור מפה, עכשיו תליתי, עשיתי איזשהו תיקון בבית לפני איזה חודש, משהו די יקר, ומבאס אותי, כאילו באיזשהו מקום מבאס אותי שזה יעבור לקונה וזה, נו, אבל... מה, כאילו... בסדר גמור. לא, גם אני בן אדם, אני אומר, הנה, אני אעביר לו נכס שהוא מטופל, מתוקן, עם עוד איזה משהו טיפלתי באיזה בעיה, אני לא מזניח את הנכס, כאילו, אבל זה עניינים רגשיים הרבה פעמים. אז למה עורך דין עם עשרות שנות ניסיון שעוסק בפינוי-בינוי חושב שזה עסקה לא טובה? כי זה שהמוכר לא חתם, סימן שהתוכנית בראשיתה, ויקח הרבה שנים עד שהתוכנית תגיע למציאות שלה. אני אגיד לך למה, בתור אחד שעוסק בזה. כי לימדו אותו לעבוד ולא לימדו אותו לעשות עסקים.
לא, אתה גם אמרת שצריך להתייעץ עם עורך דין, אני מסכים, אבל צריך גם עוד ידע. אבל העורך דין הזה אומר את זה, כי באמת יש לו הרבה ניסיון, בואו נכבד את כל בעל מקצוע, ועל פי רוב, אם זה לא נחתם, אם אדם לא חתם לפינוי, זה באמת בשלב ראשוני. וכשהוא כבר חתם, מן הסתם, השלב יתקדם. אבל מה שאנחנו יודעים, יכול להיות שה-66% כבר חתמו, ויש כבר איזשהו תב"ע בתוקף, וזה כבר יכול להיות לקראת היתר, אבל יש כמה אחוזים, כמו שאמרת, אנשים כמוך, שהם אלה שלא חתמו. אז דווקא זה שלא חתם, זה הפוך, זה עסקה יותר טובה. או דרך אגב, אפשר גם להגיד את אותו טיעון של העורך דין, שזה טיעון די מוזר, הרי למה בן אדם מוכר? כי הוא חושב שזה לא שווה. זהו. אבל אני חושב שזה כן שווה. בדיוק. לכן זה עסקה טובה. צריך לבדוק, הרי הבעיה המרכזית היא, ואני חושב שפה זה אחד הקאצ'ים הגדולים בתחום הנדל"ן, בניגוד להגיד לבורסה וזה, שיש פשוט מחיר. לא מעניין אותך ש40,000 איש מכרו היום, ו40,000 איש קנו, או 50,000 איש קנו, ולכן המחיר עלה. אתה רוצה לבוא ולהשיג איזה דלטה, איזה הפרש ממחיר השוק. ואתה אומר, יש לי שיטה לקנות בפחות ולמכור ביותר. אז נניח, עוד לא סיימנו את המהלך הזה, אבל נניח שאתה מצליח לקנות בפחות, כי אתה יודע להבין, אתה בן אדם של אנשים, אתה יודע להבין יותר טוב את הצד השני, ככה לרחח איתו מה באמת הוא צריך, מה באמת הוא רוצה, מה מאיים עליו, אולי עכשיו הוא מחתן בת ואין לו כסף, אז הוא מוכר את הדירה הזאת להשקעה, כל אחד והסיפור האישי שלו. אבל איך מוכרים מעל השוק? כאילו, אתה יכול להגיד, אני קונה מתחת ואני מוכר במחיר שוק. אתה אומר, לא, אני מצליח גם למכור במחיר שהוא מעל השוק. קודם כל, ההגדרה של שוק ומעל השוק, לא ההגדרה שאנשים רגילים חושבים. מה זה שוק? שיש לי דירה שנמצאת בתהליך פינוי-בינוי. למה אני יכול להשוות אותה? שוק, הדירה הרגילה באותה שכונה עולה X, אבל הדירה הזאת צריכה לעלות יותר מדירה רגילה, כי היא בתהליך פינוי-בינוי, אבל היא עוד לא הגיעה. מה המחיר שוק שלה? היא עוד לא הגיעה לדירה חדשה. בוא, סתם ניקח, נראה דירה בשיכון רכבת, נגיד עולה, נגיד מחיר השוק שלה, האמיתי, לא שאתה קונה מתחת וזה, 1,000,000. דירה של דירת רכבת בפינוי-בינוי, שהיא כבר בשלב של נגיד היתר בנייה, אז היא כבר נגיד עולה 1.5 מיליון, אבל דירה חדשה בממש רחוב ליד שכבר עבר פינוי-בינוי זה 2 מיליון, אז למה אתה משווה? יפה, כל דבר, כל מקרה לגופו, מאוד קשה להשוות, ולפעמים אין מחיר שוק, כי דירה שהיא נמצאת בין משהו למשהו, אין איזה מחיר שוק, ואז חוכמת היכולות המחירה, איך למכור אותה, זה מה שנותן את מעל מחיר השוק. אוקיי, אז כאילו, ואז זה הולך כאילו יותר לכיוון של דירה חדשה כבר, למרות שהיא עוד לא נחפרו היסודות. כן, אני כבר מוכר לך דירה חדשה. על הנייר. זה מה שהיזם מוכר. שהיזם מוכר לך דירה לנייר. למה אתה קונה את הדירה הבנויה, אתה משלם על דירה בנויה, בעצם אתה קנית נייר. באמת זה נייר. אתה מסתמך על זה שיש חוק ערבות, מחר, שבאמת זה יקרה. אבל כרגע קנית אוויר או נייר ושילמת לו על דירה. אז קל וחומר, שאני מוכר דירה לקראת הדבר הזה, זה גם דירה על הנייר. והשוק, אני קובע אותו. יתרה מזאת, יש איזה מתחם שאני קניתי כמה וכמה דירות כי האמנתי בו, כשאחרים לא האמינו בו, אני כן האמנתי בו, וכשבאתי למכור, למשל דאגתי שאני היחיד שמוכר שם, כי ברגע שהמחירים עלו, אז בגלל שהתקדם מאוד הפינוי-בינוי, אז אנשים לא רוצים למכור, ואם היה אחד שרצה למכור מחר, ואז אף אחד לא רוצה למכור, כי פה ממש עוד מעט הולך להיות פינוי-בינוי. אבל אני, שאני קניתי כשזה היה זול, עכשיו זה הזמן שלי למכור, והמחיר הוא מאוד גבוה, כי אין היצע. אני היחיד עם ההיצע והמשקיעים שלי. אז אני אומר למשקיעים שלי, חבר'ה, אנחנו מוכרים אחת, כל פעם דירה אחת, בסוף מגיע השמאי הממשלתי, והוא קובע שזה מחיר השוק. אני קבעתי אותו, כי אנחנו מכרנו את הדירות במחיר שאנחנו קבענו. כלומר, אם אתה מוכר את כל הדירות ביחד, נגיד יש לך איזה פרויקט שאתה אומר, עשיתי שיעורי בית, יש פה אחלה של דירות לקנות, נגיד קנית עבור כמה משקיעים שלך, אז אתה לא מוכר אותם ביחד. נכון. כדי מה? כדי לא להתחרות? כדי שיהיה פחות היצע, ואז המחיר יותר גבוה, יותר ביקוש. אז אני מייצר את הביקוש. אוקיי, עכשיו בוא נחזור באמת לאותה, נגיד, סתם קרקע בפרדס חנה ב100,000 שקל, מה שאמרנו, ואז נתת את הדוגמה של אשדוד, ואת הדוגמה הנוספת של רחובות, של תל נוף. לאנשים אין את הידע הזה. זאת אומרת, אתה ידע על היתר בנייה, והיתר חפירה, וכל הדברים האלה, וכל הסינית. אז בעצם אתה צריך, או אתה ממליץ, או לעשות שיעורי בית כמו שאתה עשית, באמת להיכנס לעובי הקורה, לימוד ביון, או לקחת מישהו שילווה אותך. עכשיו, מי איש המקצוע, איך הוא נקרא? מי יכול ללוות אותי בתהליך קנייה כזה? כי מתווך, אז לרוב יש לו נכסים שהוא ממש רוצה למכור,
אתה בעצם משלם לו את העמלה של 2%, 1.5% וכאלה, יש לו אינטרס שפשוט עסקה תקרה, גם אם זו עסקה לא טובה. נכון. המתווך רוצה למכור את הנכסים שהגיעו אליו, שהצליח להשיג. במקרה, כן. במקרה או לא במקרה, אבל זה מה שיש לו. כן, יש לו עכשיו... זה האינטרס שלו. 10 נכסים, 20 נכסים, טוב. הוא רוצה להביא עסקה, דרך אגב, גם לא כזה מעניין אם זה עסקה, אם זה כזה ביוקר או זה זול, זאת אומרת, הוא לא נאמן לאף אחד, הוא נאמן לעצמו, הוא רוצה שעסקה תקרה עכשיו, ושיהיה לו כמה שיותר עסקאות בחודש. נכון. אני מספר לך סיפור שהיה מתווך שאמר לי, מנשה, איך יכול להיות שאני מנסה למכור, ואנשים לא כל כך קונים ממני, ואתה מביא אנשים וקונים ככה. אז שאלתי אותו, כמה אקזיטים עשית? מה זה אקזיטים? אקזיטים, זה לקנות ולמכור ולצאת עם רווח. כמו שעושים אקזיט בהייטק, אקזיט בנדל"ן. כמה דירות אתה קנית להשקעה? לעצמך. קנית דירה להשקעה ולקחת משכנתה, ולקחת את הסיכונים, הוצאת את כל כך הרבה כסף, וגם אחר כך הצלחת למכור ולהרוויח, אז הוא ענה לי, מה פתאום, אני מפחד. אז אמרתי לו, אתה חושב שמי שבא לקנות ממך, הוא לא מרגיש שאתה מפחד בשפת גוף שלך? אתה מנסה למכור למישהו דבר שאתה בעצמך לא עשית. כתוב בגמרא, בסנהדרין י"ז, ריש לקיש אומר, קשה את עצמך, ואחר כך קשות אחרים. אני אמרתי לו לעומת זאת, אף פעם לא חשבתי בכלל למכור כלום. אני לקחתי את הסיכון עליי, למדתי בעיון, קניתי נכסים, עשיתי אקזיטים, קניתי, מכרתי והרווחתי, ואז אנשים באו אליי, אני לא התכוונתי בכלל למכור. זהו, איך העסק שלך התחיל? ככה. נחזור לשאלה איך בוחרים את המתווך, בעל, לא יודע. אתה תקרא... צריך למצוא שם לדבר, כי אין הרבה שעושים את זה. נכון. באמת, יש מושג שנקרא מלווה משקיעים, אבל אני חושב שיש מושג הרבה יותר עמוק, שזה מנטור, מי שעשה את זה. כלומר, מי שבאמת יזם, השקיע, קנה והרוויח, הוא יכול להיות המורה דרך למי שרוצה לעשות את זה. אוקיי, אז איך... אצלך זה הלך, כי היית מורה עם קביעות, זה דרגה הכי גבוהה, ואז קנית איזשהו נכס לעצמך בבית שמש, נכון? ואז למדתי בעיון את התחום, ואחר כך למדתי... לא, ואז... לפני שקניתי את הנכס. לפני למדת בעיון, אחרי קנית הנכס, ומה קרה אחר כך? ואז קניתי ועשיתי אקזיט, קניתי ומכרתי נכס בחצי שנה, נכס אחר בשנתיים, נכס, וכשמכרתי כבר היה לי עוד מינוף, ועל ידי המינוף מכרתי, והיה לי עוד כסף, עם הכסף הזה קניתי נכס שעולה יותר, ככה תוך 3 שנים כבר היה לי כמה נכסים טובים שלי, שהם היו... מה, ששרת, בלי למכור. כן, אבל המשכתי כל הזמן לגלגל, כי בדקתי שהשיטה להרוויח יותר כסף בפחות זמן, זה לא להשאיר נכס הרבה שנים, אלא לזהות את הרגע הכי טוב, לקנות אותו בזול, ולזהות את הרגע שכבר יש לך מספיק מינוף, כשאתה מוכר אותו, בזכות המינוף יש לך הרבה יותר הון עצמי. ההון עצמי שלך גדל, כי הערך גדל. המשכנתה, למשל, שלקחתי, נשארה אותה משכנתה. אבל עליית ערך ניבה שההון עצמי גדל פלאים, ואז אני מוכר, יש לה הרבה יותר הון עצמי, ואז עם ההון עצמי, אז אני יכול לקנות עוד 2 נכסים, או נכס באזור ביקוש רב יותר, שהוא יניב לי עוד יותר כספים, כי התהליכים באזורי ביקוש הגדולים מרוויחים יותר. אז זה מה שעשיתי בזמן קצר, אקזיטים, ואז אנשים ראו מה זה אנשים? קודם כל, המשפחה שלי, הקרובה והיותר רחוקה, וחברים וידידים, כי בכל זאת שמעו, אני בדבקות למדתי את זה, הפכתי את זה לתחום שלי. בשלב הזה כבר התפטרת? כן, בשלב הראשון אני ביקשתי, עשיתי תוך כדי שעבדתי, אחר כך ביקשתי חל"ת חצי שנה, אחר כך הפסקתי לעבוד לגמרי. מה, ואז כאילו בטח כולה... תוך שנתיים הכל. הרי, בטח, יותר משההצלחה, משכה אליך את השאלות מהמשפחה, אלא מה, אתה מוותר על כפיות וזה, מה פתאום, אם מתפטר בשלב כזה בחיים? לסוף את הגשרים. בסוף אתה לא איזה שחור דקן. נכון, נכון. אמרו לי שזה לא שייך, אדם שיש לו כפיות כל כך הרבה שנים, עכשיו אתה נשאר באוויר, אבל אני אמרתי בהתחלה שאני לא אוהב סיכונים, רק אחרי שהיה לי ידע וביטחון עשיתי את זה. יש גם מורים שקנו דרכי, שכבר ראו איך שאני מדבר על זה. בחדר מורים. כן, ממש, בחדר מורים. פשוטו כמשמעו. אני מכיר את זה גם, אומנם לא מתחום הנדל"ן, אבל מתחום ההשקעות באופן כללי, אתה מלמד תלמידים, ואז המורים אומרים, אחרים, יש איזה תלמיד, אמר לי, אתה מלמד השקעות? אמרתי להם, כן. אמרו לי, יש לי איזה כמה זה, מה עושים? ומה זה רוצים מישהו שילווה אותם, בתוך כל העולם הסונף סיכונים, הם מרגישים שהם לא יודעים, והם אומרים, טוב, לך אין אינטרס כספי, אתה גם מורה, בוא תעזור לי.
אני זוכר שהייתי בשיחת טלפון בחדר מורים על עסקה שאני עושה, ומורה שמע אותי, מנשה, מה זה, אתה עושה את זה? ואז קניתי לו דירה, ועשיתי לו אקזיט, ועוד אקזיט וזה. וככה זה היה פשוט, אני עשיתי את זה, לא התכוונתי למכור כלום. זה אנשים רצו, אתה מצליח, גם אנחנו רוצים להצליח. ואז שיתפתי את זה, עד שהגיע איזשהו שלב, שכבר הייתי עמוס, כל כך הרבה רצו, ואני לא יכול, אין לי זמן לעזור לכל כך הרבה אנשים, במקביל לזה שאני עושה את העסקאות שלי. ואז הייתי צריך להחליט מה אני עושה, האם אני ממשיך לעזור לאנשים בקטנה, או להפוך את זה למשהו יותר גדול. ראיתי שזה שליחות ממש גדולה לעזור להם. כי אני יכול לקנות כל הדירות שאני קונה כל הזמן, אבל אני לא יכול לקנות את כל המציאות שיש במקביל. יש איזה 40,000 עסקאות ביד 2 שמפורסמות. כל יום. כל יום, ויש הרבה מהם שהן מציאות, ואני בעצמי אין לי כסף לכולם. אבל את השיטה למדתי והצלחתי להגיע לזה. אז הכיתי אחרים, ועשיתי את זה. וכשהייתי מאוד עמוס, החלטתי, בהתייעצות עם המשפחה, טוב, אני הופך את זה למשהו יותר מסודר, צריך להביא עובדים בשביל זה, וללמד אותם, כדי שביחד נתפרס על הרבה מקומות, על הרבה ערים, על כל המתחמים הכי טובים, וביחד איתי מחפשים את העסקאות הכי טובות ועוזרים להרבה אנשים. וכל הזמן אנחנו קונים גם. זה אבל מבחינת בשוק, האנשים שעובדים, נקרא לזה, בתחום הזה, של ליווי משקיעים, אז יש בעצם שני מודלים, נכון? יש את המודל, נגיד, שלך, שאתה מלווה מישהו, אתה לוקח איזה עמלה, כמו נגיד יועץ משכנתה, שלוקח עמלה על הליווי של ביצוע העסקה, ויש מודל שבא ואומר, המלווה משקיעים, העסק, החברה, היא תבוא ותשלם לך כל שנה נגיד 10%, 15% על הכסף שאתה שם אצלה, אבל כשהדירה תימכר, אז הרווח כולו שלה. נכון? יש בעצם שני מודלים. אתה יכול להסביר נגיד יתרונות של כל אחד מהמודלים למשקיע הפשוט? כן, במודל אחד, המשקיע הוא בעל הנכס, כל הרווחים שלו, והוא משלם עמלה לחברה שמלווה אותו. והמודל השני, החברה היא בעלת הנכס, המשקיע נותן הלוואה לחברה, והוא מקבל אחוזים יותר גבוהים ממה שהיה מקבל במקומות אחרים, ויש לו, במקרה הזה יתרון, יש לו ביטחון של הלוואה עם ריבית מסודרת, שהוא יודע כמה הוא הולך לקבל, וחיסרון שהרווחים, אם הערך של הנכס יהיה הרבה יותר גבוה, אז הרווחים יותר קטנים בשביל המשקיע. אבל כאילו נגיד במודל השני הזה של נקרא לזה מודל כמו אג"ח, שאתה נותן הלוואה לחברה והחברה בעצם לוקחת את כל הרווח בסוף, חוץ מאשר החזר הלוואה עם אחוזי ריבית יחסית גבוהים, בעצם החברה הזאת היא תיקח את העסקאות הכי טובות, כי בסוף היא מרוויחה את כל הכסף. כאילו היא תבחר מראש עסקאות עם פוטנציאל רווח מאוד מאוד גבוה. נגיד אתה בתור יועץ שכאילו חיצוני, אתה לא, אין לך סקין אין דה גיים, אין לך סיכון עצמי עליך על החברה, אתה מקבל את העמלה שלך על פי מה שקבעתם, או בתחילת הדרך, או בטח בשלבי תשלום כאלה ואחרים, אבל כאילו איך אפשר לסמוך על מישהו שהוא אין לו סקין אין דה גיים? נכון, אתה צודק שבמצב הרגיל, מן הסתם החברה תדאג להרוויח כמה שיותר במסלול שהרווחים הולכים אליה, זה אפילו בתת מודע, וצריך שהחברה תהיה מספיק אמינה בשביל שבכל המסלולים היא תגרום שהלקוחות שלה ירוויחו כמה שיותר. אבל לכן יש כמה מסלולים. אז שכל לקוח רואה את מפת הסיכונים וסיכויים, והוא בוחר על מה ללכת. כי בכל זאת, במסלול שהרווחים הולכים ללקוח, יש לו פיתוי גדול, שכל הרווחים יהיו בשבילו. גם אם כביכול אתה אומר שבנכסים אחרים, החברה תדאג שיהיו יותר רווחים, כי הרווחים יותר הולכים אליה ופחות למשקיע, אבל במסלול הזה, שכל הרווחים הולכים ללקוח, זה הרבה מאוד מעניין מאוד. הוא מרוויח את הכל, חוץ מעמלה קטנה. אבל איך אפשר, נגיד שאתה הולך למודל של בעצם, המודל שלך שאין סקין אין דה גיים, ואתה אומר אמינות וזה, אבל איך בוחרים מישהו כזה, חברה כזאת, מתווך כזה, אני לא ממש יודע איך זה נקרא, המקצוע. מלווה משקיעים, נקרא לו ככה. אוקיי, איך בוחרים? יכול להיות הרבה מלווה משקיעים. מה שחשוב הוא, שבכל תחום, האדם שרוצה לעשות משהו, צריך שמי שהמנטור שלו יהיה מישהו שעשה את זה. הרמח"ל אומר בשער הזהירות, שאדם נכנס למבוך, והוא לא יודע באיזה שביל ללכת, אז יש את החכם באכסדרה, בפנטהאוז, שהוא עשה את זה כבר, והוא מראה לו באיזה שביל ללכת ובאיזה לא. ואם הוא לא יקשיב לחכם, הוא ילך לאבדון, הוא לא יגיע לשם. הוא מדבר על מצוות. אבל איך מזהים מזה? כי יש פה גם אינטרס אישי. יפה, איך מזהים? מי שבאמת עשה את המבוך.
החכם הזה הוא כבר עשה את זה. אז אם בא מלווה משקיעים, ואתה שואל אותו, כמה אקזיטים עשית? לא, אני לא עשיתי, אבל אני מבין בזה. אז הנה, זה המבחן. לא מספיק לדעת, צריך לעשות, יש הבדל עצום. יש איזו בדיחה שאומרים שמי שהצליח בתחום שלו, הוא עושה את זה. והוא גם משתף אחרים. מי שלא הצליח בתחום שלו, הופך להיות יועץ עסקי. הוא מלמד את זה, כי הוא לא הצליח. ומי שלא הצליח בתור יועץ, הופך להיות מורה. לפחות לתת שיעורים על זה. אז לכן, קודם כל צריך להצליח. כמו שאני אמרתי, אני הקמתי את החברה בטעות. אני עשיתי את האקזיטים בשביל המשפחה, בשביל לעשות כמה שיותר כסף בזמן קצר, להרגיע לחירות כלכלית. ובטעות, או בלי כוונה, פנו אליי, וככה זה התפשט. זה מה שהיה אצלי. אבל מי שרוצה לבדוק, צריך לחפש אנשים שהם גם ישרים, אמינים, שזה אפשר לבדוק, גם עשו את זה. איך בודקים את זה? אבל נגיד, אם מישהו אומר לך, עשיתי 70 עסקאות. בעיקר, איך אני יודע שעשה 70 עסקאות? אני בדרך כלל כשבאים אליי, אני אומר, אל תאמין לי, תסתכל על הנתונים. גם על כל עסקה, איזה נתונים? יש את הנתונים של העסקה, אם בן אדם רוצה לקנות משהו. אז אני מראה לו את כל הנתונים, מה קורה בפינוי-בינוי, מה קורה במחיר, למה זה המחיר? אבל זה סינית, אתה מראה לו איזה מין נסח טאבו, תקשיב, נסח טאבו, אפילו עורך דין מתחיל, אתה מקבל חושך בעיניים. מה זה? בסדר גמור. פעם אחת הסתכלתי על נסח טאבו, היה בכלל להערת הזרה, לא שמתי לב, שוב, בתור סטאז'ר יום ראשון, לא ראיתי את ההערת הזרה. אמרו לי, אי אפשר למכור את הנכס הזה. אמרתי, וואלה, אוקיי, גיל, זה, האדם הפשוט מראים לו דברים, מאוד קל להרבב. נכון? כמו שתרבבו פעם. לכן חשוב, אני אומר לאנשים, מבחינתנו כחברה, אנחנו נותנים לכם את כל הידע. ואם זה סינית, עד שאתה תדע את הכל, כל הנתונים, ואתה רואה מול העיניים למה העסקה הזאת היא הכי זולה והכי רווחית, כי אתה רואה. ואת הנסח טאבו, ואת הטאבה מאושרת והכל. אם אתה לא רוצה להיכנס להבין את כל הפרטים האלה, זה גם בסדר, מה שאתה בוחר. אז אחד, כמו שטראמפ אמרתי, שהוא אומר, אם אתה סומך על מישהו, לך אליו. אם אתה לא סומך, תבדוק אותו. תלוי באיזה דרגה אתה נמצא, כמה אתה רוצה להבין וללמוד. מה שאני אומר, אדם כל אחד יכול ללמוד, כמו שאני למדתי, לדעת את הכל בעיון, עד שהוא ידע מה שהוא עושה, וכמו דג במים לעשות את זה. אבל אם הוא עדיין לא רוצה ללמוד את זה, הוא רוצה להמשיך בתחום שלו, ולקחת מישהו שהוא סומך עליו, אז צריך מישהו שהוא גם יש לו ניסיון, וגם אפשר לסמוך עליו. ואני אומר שהמישהו הזה, לא משנה מי זה יהיה, צריך באמת לפרוס את הכל בשקיפות, כדי שהמשקיע והלקוח ידע את הכל. חוץ מזה, המישהו צריך להיות אחד שכבר עשה, הוא בעצמו עם החברה שלו, מאות עסקאות, אולי לא חייב דווקא מאות כמוני, אבל שעשה הרבה עסקאות, והוא כבר אין לו יצר הרע, כמו שאני אמרתי למשפחה שלי, אין לי יצר הרע עכשיו, ברוך השם הגענו כבר לחירות כלכלית, ואני לא צריך את הכסף, ואין לי שום תאווה לכסף, לא בשביל זה, ונכנסתי לעניין הזה, הסברתי בהתחלה, רציתי פשוט להגיע לחירות כלכלית, ואני תמיד אהבתי ללמד, והייתי רם, ולעזור לאחרים, אז עכשיו זה השליחות, לעזור. אז כשאין לך את התאווה הזאת, אתה עוזר בשמחה, והסיפוק הגדול, העושר שיש לי, בזה שאתה לוקח אדם, ואתה מוביל אותו להצלחה כלכלית, כמו שאני הייתי. אני חלק מהאנשים האלה שהייתי בברוך, ובאים אליי אנשים, וגם לא גובה כסף על זה, לעזור להם, לשנות להם את התפיסה, ושהם יבינו שכבר עכשיו, הם במצב הכלכלי יותר טוב ממה שהם חושבים, פשוט הם לא יודעים איך לעשות את זה. זה הסיפור. לא יודעים כאילו איך להשתמש, איך למנף, איך להשתמש, איך יש לו נכס ששווה מיליונים, והוא חי בקושי, אפשר למכור אותו. בוא תן דוגמה. נגיד, סתם אנשים שהגיעו אליך במין כזה מצוקה וזה, וכאבי בטן, ואחרי פגישה אמרו, אוקיי, אפילו אם אני לא אעשה עסקאות, עדיין התבלבלתי, מצבי טוב דווקא. כן, הגיעו אליי אנשים שהם לקראת פנסיה, אנשים מבוגרים, והם בפנסיה מקבלו הרבה פחות, והם חושבים שהם בשוקת שבועה, והם עוד צריכים לעבוד בפנסיה, ואז אני בודק את מפת הנכסים, ואני אומר לו, אפשר למכור את הנכס הזה בכמה מיליונים. עם הכסף הזה אפשר לקנות 2 נכסים במקום שהערך שלו עולה הרבה יותר בגלל המיקום, התוכנית, ההתחדשות וכו' וכו'. ואנחנו יודעים איך לקנות את זה בזול ולמכור את זה ביוקר. ואפשר גם לקנות נכס שמניב יותר שכירות. יש נכסים גם, אני מדבר עכשיו על מניב, לא על אקזיט, שזה כמה שיותר רווח פירותי, ולא רק הוני של ערך, אלא כמה שיותר בפועל. כמה שיותר תזרים כל חודש. בדיוק, כמה שיותר תזרים. אז יש נכס שבאותו סכום,
אפשר להביא לך הרבה יותר שכירות לחודש, כי נמצא במקום אחר, ששם התשואה של השכירות היא הרבה יותר גבוהה מאשר המקום שהנכס שלך, אז אפשר למכור את הנכס שלך ולקנות עם זה נכס אחד עם יותר תזרים לחודש, ואז זה כבר נתן לך ליום יום, נכס אחר עם אקזיט של פינוי בינוי או התחדשות, שני סוגים, אחד מניב, אחד אקזיט, ואז אתה לא צריך את הפנסיה הזאת בכלל, זאת הפנסיה. הנדל"ן בנישה הספציפית הזאת שמביאה לך המון הון. אבל איפה הזוג המסכן הזה יגור? כי אם הוא בחר את הדירה שלו, או שאתה אומר זה היה הדירה השנייה שלהם להשקעה, והיא לא הניבה כלום. לשכירות? מי שיש לו דירה שנייה, ברור שכבר יש לו, אבל מי שגר בדירה שלו... באופן כללי, אתה ממליץ על, נגיד, לזכור ולהזכיר, או לגור בנכס בסחירות, לא לגור בבית שלך, מה שנקרא, שרשום על שמך בטאבו? יש פה עניין רגשי, שאנשים רוצים להרגיש שזה גרים בבית שלהם. יש תפיסה של הישרדות ותפיסה של שפע. התפיסה של ההישרדות, שאנחנו עם ישראל, סבלנו בגלות, בשואה, ובארצות ערב, תמיד היינו צריכים לברוח, אז האמא היהודיה רוצה שיהיה לילד של הבית, ושיהיה עורך דין ורופא. אז שיהיה לו עבודה ודירה. אז זו תפיסה של הישרדות. התפיסה של שפע, שרואים אותה באמריקה ובהייטק, זה שאני יודע איך לעשות כסף. ושפע, איפה אני גר? מה הבעיה? אני יכול לגור בשכירות או בבית שלי? זה לא מעניין. כי לא צריך את הקירות בשביל להיאחז בהם, שלא יעיפו אותם מכאן. ויזם גדול שיש לו 1,000 דירות, שאלו אותו, אתה גר בשכירות או לא? אז הוא אמר, מה, אני מטומטם לגור בשכירות? אני מטומטם לגור בבית משלי? ברור שאני גר בשכירות. הכסף הזה, אני משקיע אותו בנכסים שעושים הרבה כסף. הנכס שאנחנו גרים בו, זה נכס שיש לו הרבה רגש. כי זה בדיוק מה שאנחנו אוהבים, הסביבה שאני אוהב, המטבח שאני אוהב, והנוף שאני אוהב, על זה אני משלם עשרות אחוזים יותר ממה שעולה נכס רגיל. אז למה אני צריך לקנות נכס שכל מה שיש לי זה צורך מגורים? זה צורך. את צורך אני יכול לזכור, אני יכול ללכת לבית מלון כדי לנפוש. אני קונה את הבית מלון? לא, אני משלם על השכירות, והבית מלון דואג לי לכל. גם פה אני סוחר, אבל הבית דואג לי לכל הדברים. בינתיים הכסף עושה כסף. אבל בהמשך, אם אדם יש לו 1,000 דירות, 10 דירות, ואשתו או הוא רוצים בכל זאת בית למגורים, אין בעיה, תקנה. אבל הייתי אומר לשאלה שלך, בהתחלה לפחות, שאדם רוצה לעשות כסף, עדיף לגור בשכירות, ושיהיה לו הרבה כסף. אחר כך, אם יש לו עניין... עדיף לגור בשכירות, תוך כדי שיש לו נכסי נדל"ן על שמו, בתהליכי רווחים, וירוויח הרבה כסף, ובינתיים הוא גר בשכירות. אחרי שיש לו הרבה כסף, יכול להיות זה מה שרוצה, זה כבר לא משנה. כן, האמת היא, יש גם, אני לא יודע אם זה עכשיו או זה, אבל יש דיבורים על זה שבעצם יש הפרש יחסית גדול בין שכירות לבין משכנתה. זאת אומרת, נגיד נכס בוא נגיד, סתם נכסי יוקרה, נכס שנגיד עולה בשוק 5 מיליון, אז נגיד, השכירות עליו יכולה להיות 10,000, שאתה תשלם, אבל המשכנתה עליו, אם עכשיו אתה צריך לקחת משכנתה של 75% על דבר כזה, זה 4 מיליון, 75% זה סביב 40,000 שקל בחודש, זה סכום מטורף. ואתה יכול, בעצם, אמנם אתה לא תקבל את הנכס בסוף הדרך על שמך בטאבו, עם 10,000, אבל אתה יכול לגור בנכס מאוד טוב, במחיר שכירות מאוד נמוך, בניגוד למשכנתה שאתה לא יכול כאילו ליהנות מנכס כזה. נכון. תמיד יש הפרש כזה? זאת אומרת, לא אמור להיות איזשהו קשר בין המחיר שכירות למחיר משכנתה שהם יחסית דומים על אותו נכס? לא, ממש לא. במיוחד היום שהריביות עלו מאוד. אבל לגבי המשכנתאות, בכובע של יועץ משכנתה שאני, אז יש מה שנקרא גרייס, שלפעמים אפשר לקחת משכנתה ולשלם רק על הריבית ולא על הקרן, ואז אתה משלם פחות משכנתה. בגלל שהריביות עלו, אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את זה לכתחילה. ומתי מחזירים את הקרן? כשאתה משלם את המשכנתה. את הכל ביחד. בבת אחת. בכל הקרן החודשית. גרייס לכמה שנים אפשר? אז יש... לא, פחות או יותר, אנחנו פה... בכל 5 דקות האחרונות אנחנו מזהירים, אנחנו מדברים הרבה יותר באוויר מאשר מקודם. כן, נכון. כי תלוי מתי לוקחים את הגרייס, אם דירה ראשונה או שנייה, או חדשה או לא, אבל בדרך כלל זה חצי שנה, ויש בנקים עד 3 שנים, אז שוב, זה, וגם אז הם לא תמיד מוכנים, תלוי מאיזה סיבה, אני הייתי צריך להתווכח עם מנהלי הבנקים, עד שהבינו את השיטה שלי, למה כן אפשר לקבל גרייס ל3 שנים, כי אני עושה את זה מסיבה כזאת ואחרת, ולא בגלל שאני מסכן, ואז הבנק חושב שלא יהיה לי כסף לשלם את המשכנתה. וזה חלק ממה שאנחנו עושים גם ללקוחות שלנו, שמי שרוצה, וככה אני יכולתי לקנות דירות בלי כסף, והיה לי בעיה תזרימית, שידעתי איך את המשכנתה
לקחת אותה במינימום, וגם לעשות כל מיני תוכניות במשכנתה, שמינימום משכנתה ומקסימום שכירות, איכשהו לאזן את זה. וחוץ מזה מה שאתה אומר, זה נכון שיש דירות, אפילו בחצי מחיר, עם אותה שכירות. כי יש כל מיני לוקיישן, מקומות שונים, שמקומות מסוימים, התשואה מהשכירות היא יותר גבוהה ממקום אחר. ולפעמים מבחינת ההשקעה, יותר חכם לקחת וילה ולשלם שכירות נמוכה, כי התשואה על שכירות של הווילה היא קטנה, בתור משקיע, במקום לקנות וילה ולגור בה, עדיף לזכור אותה, ואת הכסף הזה של הווילה, לקנות כמה נכסים שמרוויחים הרבה. או לעשות השקעות, לא משנה איזה, פשוט כשאתה גר בנכס שנגיד, בוא נגיד ככה, ככל שהנכס יותר, ניתן כלל, ככל שהנכס יותר קטן, ככה המחיר שכירות והמחיר השווי שלו, יותר תואמים אחד השני, או יותר אתה בעצם מרוויח מהשכירות, ופחות אתה מרוויח מהקנייה, מלגור בנכס, וככל שהנכס יותר גדול, נכסי יוקרה, נכסים וילות, נכסים גדולים, נכסים נגיד פנטהאוס או דברים כאלה, אז המחירי שכירות הם יחסית נמוכים לעומת קנייה. אז עדיף לגור בנכסי יוקרה ושכירות, ועדיף לגור בנכסים יותר זולים, כשהדירה היא שלך על שמך. אבל הכי טוב זה כמובן להשקיע את כל הכסף. כן, הייתי אומר את זה במילים אחרות, וככה קצת יותר שאנשים יבינו למעשה, שבאזורי הביקוש, ירושלים, תל אביב, זו המרכז, התשואה מסחירות היא הכי קטנה, וככל שאתה במעגלים מתרחק לפריפריה עד לבאר שבע, אז שם התשואה מסחירות יותר גבוה, אתה תקבל יותר סחירות על נכס ששווה מעט מאוד. מאידך גיסא, הרווח, עד עכשיו דיברנו על התזרים, הרווח של התזרים, אני קורא לו רווח פירותי, הפירות שהנכס מביא לך, אבל הרווח העוני, הערך, זה בדיוק הפוך, ככל שאתה באזור, הנכס באזור יותר מרכזי, שמה אתה תרוויח הרבה יותר, כי זה אזור ביקוש, כל הזמן המחירים עולים, כולל העניין של התחדשות עירונית, כל התהליכים יותר מהירים, יותר כסף בפחות זמן. אז הייתי רוצה לקראת סיום, שמי שלא רוצה ללמוד מאנשים בעלי חברות, שאולי יש להם אינטרס, אתה אומר לך נצר הרע, בסדר, אתה יודע, אנשים מאוד קשה להם לצבור אמון, בעיקר עם אנשים שאולי יש להם חשש של אינטרס וזה, ואנחנו מכירים אנשי מחירות, כל אחד רוצה למכור זה. אם אני רוצה ללמוד את התחום הזה לבד, ספרים, הרצאות, פודקאסטים, אני לא יודע מה, על מה אתה ממליץ בשביל לעשות את הדרך הזאת לבד? מה שאני עשיתי, זה למדתי מכל הבא ליד. אבל אולי תהיה ספציפי. תן לנו ממש 2, 3, 4 ספרים, אולי הרצאות, קורסים, משהו כזה. אחר כך גם אם למדתם לבד, עדיין אפשר לפנות, לא... בשמחה. השליחות שלי, אני אשמח מאוד שאנשים ירוויחו וישפרו את המצב הכלכלי שלהם. הם יכולים לעשות את זה לבד. יש ספרים כמו הספר של טראמפ, האומנות של סגירת העסקאות. בעברית? כן, בעברית יש אותו גם. וששם הוא מדבר על עסקאות גדולות, שהוא עשה, איך עושים עסקאות שבסוף מרוויחים הרבה. אמנם הוא קנה בתי מלון, אבל אפשר ללמוד מזה לכל דבר. הוא התחיל במקום יותר גבוה מאבא שלו כבר. יש את הספרים של שינוי מיינדסט, כמו אבא עשיר אבא עני, כיצד האידיוט הזה עשיר ואני לא, ורביעי תזרים מזומנים, שנותן לך את רביעי תזרים מזומנים, גם של רוברט קיוסקי. רביעי? רביעי, 4 תזרימי מזומנים, 4 מצבים של האדם, יש את השכיר, עצמאי, איש עסקים ומשקיע. ואני מוסיף שיש את היזם שהוא מתכלל את כולם. אז שם אתה רואה, זה גם פסיכולוגי, איך לעבור ממצב אחד לשני, זה גם נותן לך יותר ביטחון, ולהבין מה שלא למדנו בבית ספר, שלימדו אותנו רק לחפש עבודה, לצד השני יש את השכיר והעצמאי, ויש את האגף הימני, הבעל עסקים והמשקיע, שזה זה שיודע להתעסק עם כסף ולהרוויח עם ביטחון. וגם ללמוד את העניין של השלווה, שואלים אותי לפעמים, הרבה נכסים הרבה דאגה, כתוב במשנה, אז איך אני עם הרבה נכסים? אז אני עונה, מעמיד את המשנה באוקימתא, לפי מה שאני מכיר, שמרבה נכסים, הרבה דאגה, מדובר באדם שעושה את הכל בעצמו, אבל באדם שמעסיק אנשי מקצוע ומנהלי נכסים, לא מדובר בזה. הוא יכול להחזיק הרבה נכסים, ומשלם לבעלי מקצוע, ושווה כל שקל, כי בזכות זה, זה מייצר לו שלווה. הם מנהלים לו את הנכסים, הוא עושה את הכסף, חי בשלווה, יכול לעשות מה שהוא רוצה, ללמוד תורה, לטייל, להיות עם המשפחה, בגלל שהוא בעלים של נכסים, הוא עצמאי, הוא בן חורין,
ויש לו גם כסף וגם חופש אמיתי. אני חייב לומר שנגיד בתחום של נדל"ן, אני התייעצתי לפני שקניתי את הבית הזה עם יועצת משכנתה, שלכאורה היא לא עבדה כלום, כאילו היא ענתה לאיזה 4 או 5 שיחות טלפון ממני, נפגשה איתי פעם אחת אולי חצי 40 דקות, הרוויחה 6,000 שקל. וגם נתנה לי מחיר טוב, מסתבר. כאילו, לא שווה. שעה של בן אדם, 6,000 שקל, כאילו, אני בטוח שהיא גם מוכנה לעשות את זה ב1,000 שקל לשעה. כאילו, היא גם לא נסעה כל כך רחוק, כי היינו בעיר שלה וזה. ובאותה פגישה, אני אומר את זה בדיעבד, היא חסכה לי 150,000 שקל, וגם נתנה לי שלווה. כאילו, כי היא גם התאימה את המשכנתה למה שאנחנו מסוגלים לשלם, וגם הורידה לנו מאוד את הריביות באמצעות משא ומתן שרק היא ידעה לעשות מול אנשים שהיא הכירה בתוך הבנק, ומול בנקים אחרים, קיבלה הצעות מחיר. ואני חושב שזה אולי אחד הדברים החשובים בחיים, לבוא ולדעת, לשלם לאנשי מקצוע, לא משנה באיזה תחום. לך לרופא, לסקנד אפיניאן, לך ליועץ משכנתה, או לך לכל אחד אחר, פשוט כי יש תחומים שאתה לא מבין בהם, ובתחומים האלה, אומנם צריך לדעת לבחור את אנשי מקצוע כמו שצריך, אבל לא להיות כאילו קשים עם לשלם את השכר ייעוץ לפעמים מטורף. הרבה פעמים פשוט אתה מקבל את זה בריבית דריבית, אם זה בתחום של משכנתה זה כסף מול כסף, אבל בתחומים של בריאות, בתחומים אחרים אתה יכול לא להינזק ולעשות החלטות הרבה יותר טובות. מתחבר למה שאמרנו, לימדו אותנו למכור את הזמן שלנו בכסף, כשכירים. והאמת היא שהתוצאה שווה, לא האמצעי. ואם אני מביא למישהו, כמה אתה היית מוכן לשלם שאני מביא לך 1,000,000 שקל תוך 2 כמה אתה מוכן לשלם בשביל 1,000,000 שקל? אתה לא צריך לעשות כלום. 30,000 שקל, 50,000 שקל, כמה אתה מוכן לשלם? ובעצם לא שילמת כלום. אם שילמת 50,000 שקל בשביל לקבל 1,000,000, ונתתי לך במתנה 950,000. לא, אני מוכן לשלם, בשביל לקבל נגיד 1,000,000 עוד 2, אני מוכן לשלם נגיד 500,000, משהו כזה. יפה. לא 10,000, כאילו, מה השאלה בכלל? אז תאר לך כמה אנשים, קודם כל עשית את זה לעצמי. אם הייתה לי ודאות. יפה. שוב, כל אחד אני חושב שזו החלטה מאוד סובייקטיבית. זאת אומרת, יש החלטה נכונה ולא נכונה, בסוף, אתה יודע, הכסף מדבר, אבל יש גם עניינים רגשיים, איך עושים שיהיה לך ודאות? התרופה לסיכון זה הידע. ככל שאתה יודע יותר, יש לך יותר ודאות. אז אני למדתי עד שהיה לי ודאות, ואני גם למדתי לעשות תוכנית עסקית באקסל, בגלל שלמדתי פעם מחשבים, הכל מתוקתק שלא יהיה לי שום סיכון. ואדם שבא ורוצה לעשות זה, יכול ללמוד. מי שרוצה שיבוא אליי או למלווה משקיעים, ורוצה לקבל ודאות, שהוא ישאל כמה שיותר שאלות, עד שהוא יראה מול העיניים. אל תאמין, תסתכל על הנתונים, ואז יש לך ודאות. מה, אני הולך פה להרוויח 1,000,000 שקלים. אני לא אמרתי לך שאנחנו מתעסקים לא בספקולציות לעתיד. אני עכשיו קונה נכס, שאני יודע את הנכס הישן הזה לדוגמה, שבעוד שנה, שנתיים, אני יודע מה התהליכים, אני כבר רואה היום בכמה הנכס הזה נמכר. אני קונה את מה שהיום עולה הרבה יותר. לא שיעלה ב1,000,000, כמו שרוב האנשים בנדל"ן אומרים, המחירים בנדל"ן יעלו או לא יעלו. אני לא קשור לשוק, יש לי נישה שאני יודע בכמה היום עולה נכס חדש, ואני קונה אותו הרבה יותר זול. גם אם השוק לא יעלה. גם אם השוק לא יעלה. אני יודע שהיום הדירה הזאת עולה 3.5 מיליון, ככה מוכרים היזמים בירושלים דירה כלשהי, ואני קונה אותה ב2,400 היום, ואני יודע שהיא תגיע לשם בעוד 1.5, כי אני יודע באיזה שלב היא נמצאת, אבל בפינצטה, עם מלא מתחמים שאני חוקר אותם ובודק אותם, ואז עושה מסעים ומתאים עם המוכרים, עד שמישהו דווקא היה צריך את הכסף, והוא חושב שזה כך ל10 שנים, אבל יש מידע אחר, והוא צריך את הכסף לחתונות או משהו, ואז אני בפינצטה מוצא את הדברים האלה. אז זה שווה המון. טוב, שני הצדדים נהנים, כי לא היה את הכסף לחתונה אולי בלי העסקה, זאת אומרת, זה לא זה נהנה וזה מפסיד. ברור, הוא למשל בטח קנה את הדירה לפני 20 שנה בגרושים, ובשבילו זה מזה, הוא גם מוכר את זה מעל מחיר השוק, כי הוא יודע שיש בו פינוי בינוי. את אותה דירה אני אקנה במקום אחר, לא ב2,400, אלא ב2 מיליון, ועוד שנה הייתה ל2,200. אז הוא מכר יותר יקר מהשוק, אבל אני, הידע שלי והמשא ומתן גרם את הרווח לי ולכל מי שעושה את זה. אוקיי, וסוגיה האחרונה שאיתה גם פתחנו, אי אפשר בלעדיה, בוא נשווה באמת בין הנדלן הזה או נדלן בכלל ל-S&P, כי בסוף זה האלטרנטיבה. נכון, אני חקרתי את זה בעיון, וראיתי ש-S&P 500 או כל הסוג הזה של ההשקעה פסיבית בבורסה, לאורך זמן, אדם משקיע 20 שנה, 10% בשנה,
לטווח ארוך, למרות שבאמצע יהיה לו נפילות של עשרות אחוזים, צריך להחזיק, לא לפחד, זה הגישה הזאת. אבל יש גישה אחרת, שהיא לא הממוצעת. S&P 500 זה 500 חברות. אתה הולך על הממוצע, על הביטחון הזה. אמרת שזה בינוני. בינוני. אבל המצליחנים הם ה-1%. כתוב 1,000 נכנסים להוראה, לבית מדרש, 1 יוצא להוראה. אז 1 מה-1,000 או 1 מה-100 יודעים להתמקד במשהו שהוא באמת מרוויח הרבה. בטווח קצר של 3 או 5 שנים להרוויח 40% בשנה, זה הרבה יותר מכל השקעות לאנשים הבינוניים. 40% בשנה או 40% ב4 שנים? בשנה. כי ב5 שנים, 10% בשנה. זאת אומרת שיש עסקאות של 200%, אתה קונה במיליון, מוכר ב3? אתה קונה במיליון ואתה מוכר את הנכס, אתה מכפיל את הערך של הנכס, ואם קנית אותו עם מינוף, אז אתה משליש ומרביע את ההשקעה שלך. בוא לא נשכח שב-S&P 500 אתה לא יכול למנף. זאת אומרת, נגיד קנית במיליון, מכרת ב2, אז זה לא רווח של 100%, זה רווח של 200%. הרבה יותר. כי נגיד, לקחת את ההון העצמי שלך של 500,000 שקל, והכנסת אותו לתוך העסקה, ואתה צריך להשוות בין 500,000 שקל, שנכנסים לבורסה, בלי משכנתה יחד איתם. בדיוק. ה-500,000 ששמתי בבורסה, ל-500,000 שאני קונה דירה במיליון, כי יש לי 50% או ביותר ממיליון, אם זה 70%, תלוי באיזה דירה, ואז המינוף, שזה משהו שאין אותו בבורסה, זה יתרון עצום למשקיעים, ובנוסף לכך, הייחודיות למצוא נכסים מתחת למחיר השוק, ולמצוא נכסים בתהליך של התפתחות, שאתה מזהה את התהליך ואתה קונה אותו לפני קפיצה, גם אם אתה מרוויח רק 15% בשנה, לא 40% בשנה, ואפשר להרוויח ככה ואפשר ככה, עדיין אתה מרוויח הרבה יותר מהשיטה של הניירות ערך. בנוסף לכך, חוץ מהרווח, יש את הביטחון, שבניירות ערך, אמנם המומחים בזה תמיד ירגיעו, חבר'ה, עכשיו ירדו 20-30%, תנשמו האוויר, תחזיקו. אבל יש את החוסר ביטחון הזה, שיש את הירידות, זאת עובדה. כאן אין את הירידות, אמרתי שבנדל"ן יש ירידות מאוד קלות, ובדרך כלל אין ירידות, רק עליות, אז יש יותר ביטחון. במיוחד יש יותר ביטחון, שאתה קונה נכס, שאתה קונה אותו במחיר יותר נמוך, אתה יודע היום בכמה אתה הולך למכור את הנכס, כי היום הוא שווה יותר, כי אתה קונה משהו שמתהפך לחדש, אז אתה קנית משהו הרבה יותר זול ממה שהוא שווה, אתה בטוח ויותר, זה הדבר הכי בטוח שיכול להיות. וזה גם נכס, רשום על שמך בטאבו, שלך, בשליטה שלך. ולכן, יותר רווח בזמן קצר, עם יותר ביטחון. לגבי השלווה, שיגידו שבמניות אתה יותר רגוע, אתה לא צריך לעשות כלום. כבר דיברנו על זה קודם, שאנחנו גם משלמים לבעלי מקצוע, שעשו בשבילנו את הדברים הטכניים, ואז גם שלווה יש לנו, ויותר רווחים. ואולי אני אסיים שאני... לא, אבל בוא נשווה את זה מבחינת אחוזים. אז באחוזים יש דבר ראשון, את ההבדל הראשון של המינוף, ומה ההבדל בסוף? עזוב רגע, כאילו, אל תעזוב את המינוף, זה חלק מהעסקה בעצם. כשעושים עסקת נדל"ן עם מינוף, מרוויחים הרבה יותר כסף, מבחינת אחוזים... גם לא בפינוי-בינוי? אז בפינוי-בינוי. שלא בפינוי-בינוי, תלוי בכמה זמן. לאו דווקא פינוי-בינוי. הנקודה היא, פינוי-בינוי זה רק שם שנתפס. לא, גם בלי שהנכס משתנה. אנחנו מדברים על נכס שאתה קונה אותו הכי זול שניתן, מתחת למחיר השוק, או לפני קפיצה. זה יכול לפינוי בינוי, יכול להיות סתם איזה מציאה, איזה ירושה, איזה כל מיני בעיות שאתה מזהה שאתה קונה אותו בזול. אבל נכסים כאלה, לא נדל"ן רגיל, שאתה מסתמך על עלייה רגילה, אלא נדל"ן כזה שבפינצטה אתה בוחן נכסים שקופצים במחיר, זה בוודאי נותן הרבה יותר רווחים. אמרתי, 15-40% בשנה להון שלך. זה אתה מדמה ל-S&P 500, זה הרבה יותר, עם ביטחון, הרבה רווח בזמן קצר. אני עשיתי תרגיל ל-ChatGPT, ושאלתי אותו את השאלה הזאת, אז בהתחלה שאלתי אותו, מקום המדינה עד היום, כל המחירים שעלו בנדל"ן, ביחס לכמה ה-S&P 500 עלה. אז כמובן, גם בדקתי את המקורות שלו, כי לפעמים הוא טועה בתשובות שלו, אני גם קודם חקרתי אותו, אבל ראיתי שהוא אומר את מה שאני חקרתי. אז בנדל"ן רגיל, הוא אומר שה-S&P עלה ב-10% בשנה, כמו שכולם יודעים, והנדל"ן 6.6, אם אני לא טועה, בשנה. כן, מדברים מקום המדינה עד היום, ממוצע. לפעמים הנדל"ן עלה 20% בשנה, כמו שהיה ב-2021, ולפעמים הייתה ירידת קלה. אבל שאלה שנייה הייתה נדל"ן עם מינוף, כי אותו כסף שבניירות ערך, אני משקיע אותו בנדל"ן, אבל יש לי מינוף, שבזכות המינוף הערך עולה הרבה יותר והרווח יותר. אז הוא אמר, וגם שלח לי גרף, שנדל"ן היה יותר רווחי מ-S&P 500,
עד איזושהי תקופה, ואחר כך בזכות הריבית, דיבידנדים וכולי, ה-S&P 500 ניצח. השאלה השלישית היה שמשתמשים ברווח של פינוי-בינוי, התחדשות עירונית מתחת למחיר השוק, ואז הקפיצה היא כזאת, שאתה קונה נכסים שמרוויחים 40% בשנה, ונחמיר רק 15% בשנה, אז הוא אמר שהשיטה הזאת של הנדל"ן היא מרוויחה הרבה יותר מ-S&P 500 וכל דבר אחר. טוב, זה צריך לבדוק, כל אחד יכול לבדוק בעצמו האמת. נכון? פשוט בלי להסתמך. לכולם הוא ייתן עוד אותה תשובה, אני מניח. האמת היא יכול להיות שלא. הוא קצת מכיר אותנו, אני לא יודע, יכול להיות שאתה מזרים לו מדי פעם גם מחקרים ונתונים. אבל אני בודק בלמ"ס, לא צריך את ה-ChatGPT, זה לעצלנים. אני בדקתי בלמ"ס כמה עלה כל דבר ובבורסה, ורואים את הדברים. טוב, הנתונים. אני חושב שכמו שאמרת אולי מקודם, אני חושב שהתרופה הכי טובה לחוסר הוודאות ולסינית הזאת, זה באמת ללמוד לבד. אחר כך רוצים גם לעזר במומחים, וזה כדאי, אבל קודם כל להירגע לבד מהידע שנצבר ומהשיעור הבית, ובסוף אני חושב שזה גם שיעור הבית שהם כיפים לעשות אותם. אם אתה יודע שאתה הולך לקראת איזה משהו כזה, או מריח לך שזה משהו שהוא בכיוון, זה תמיד עוזר לישון טוב בלילה, גם אם בסוף כבר חתמת והכל כבר בוצע, הרבה פעמים עשיתי דברים, אחר כך הכנתי את שיעור הבית לא לפני, וזה עזר לי להיות הרבה יותר בשל בדעתי לישון טוב בלילה. שילוב המנצח זה גם ללמוד לבד וגם להיעזר במומחים. כן, הרב מנשה פניאל, תודה רבה. בבקשה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.